גייז, מה קורה? אז אחרי שהעליתי את הוולוג הקודם שלי, קיבלתי מלא בקשות לעשות סרטון מחודש של מה לקחת לחדר לידה. אז מן הסתם בפעם הרביעית שאני הולכת לחדר לידה, אני הרבה יותר מנוסה ואני הרבה יותר יודעת מה כן לקחת ומה לא ממש צריך לקחת. אז חשבתי שאני אעשה סרטון מחודש היום. אגב, הראיתי ב-Behind the Back Shees, שזה הערוץ אחר שלי ביוטיוב, שאם אתם לא עוקבים שם, כדאי לכם, יש למטה קישור בקופסת המידע תמיד. אז ב-Behind the Back Shees, שם אני בעצם מתעדת את המאחורי הקלעים של היום-יום שלי, פשוט סיפרתי שם כשהייתי בשבוע 36 אני חושבת או 7, בעצם הרסתי את התיק לחדר לידה שהוא כבר יהיה מוכן, ושאלתי אתכם אם זה יעניין אתכם שאני אעשה סרטון מחודש, וקיבלתי הרבה תגובות שכן. אז זה מביא אותי לנקודה הראשונה בסרטון. קודם כל, מתי נכון להרוס את התיק לחדר לידה? לפי דעתי, לא לעשות את זה לפני שבוע 36, רק בגלל שני דברים. אחד, כי אתם עוד תגדלו, ואולי בגדים שתרזו במזוודה, נגיד בחודש שמיני, כבר בחודש תשיעי, ולקראת הלידה כבר לא באמת יעלו עליכם. שתיים, יש משהו פסיכולוגי בזה שכאילו כשמכינים כבר את התיק לחדר לידה, אז את כאילו משכנעת את עצמך שזה מגיע ממש ממש בקרוב, ואז את ממש מתבאסת שיש לך מזוודה מוכנה בחדר חודשיים וזה לא מגיע, כי החודש התשיעי זה הדבר הכי ארוך ביקום, והמון המון המון נשים לא יולדות עד שבוע 40, ומגיעות אפילו לשבוע 41, וזירוזים, ובאמת השבועיים האחרונים, לא משנה מתי תלדי, אם זה בשבוע 37 או בשבוע 42, השבועיים האחרונים זה כמו חודשיים. אז יש משהו פסיכולוגי בזה שכאילו הכנת את התיק, את כבר אומרת לעצמך, אוקיי, אני הולכת ללדת בקרוב, ואז זה לא מגיע, זה קצת יותר מתסכל. עוד משהו חשוב שאני רוצה להגיד לכם, זה משהו שלמדתי באמת עם השנים, זה שלא צריך לקחת תיק לחדר לידה שמכיל בתוכו הכל. כי מן הסתם, נגיד את הולכת ללדת, אנשים יבואו לבקר אותך, את יכולה לבקש, תביאו מהבית, שכחתי משהו, זה כאילו, זה לא כזה נורא. אלא אם כן אתם גרים מאוד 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 רחוק מהבית חולים שבו אתם הולכים ללדת, ואז זה כאילו קצת מבאס, אבל תזכרו שתמיד בבתי חולים בארץ יש מין קניון כזה עם חנות כמו סופר פארם שאפשר להיכנס ולהשלים ולקנות את מה שחסר ומה שעוד לא קניתם. It's not such a big deal. ועוד משהו, אל תשכחו שאתם הולכות ללדת ואז בדרך כלל עוברים כאילו יומיים שלושה עד שבעצם מביאים את התינוק או תינוקת הביתה, אז כאילו את הדברים לתינוק או תינוקת לא צריך בהתחלה. פעם הייתי אורזת את הכל בתוך המזוודה וזה היה נורא לא נוח, לא צריך כל כך הרבה. באמת אנחנו כאן בארץ, יש לנו מערכת שממש ממש טובה ותומכת בלידות וכאלה, אז כל מה שהתינוק צריך בעצם שאתם בתוך הבית חולים הוא מקבל. גם פורמולה לצורך העניין, אם את לא מצליחה להעניק ואת רוצה להשלים בפורמולה וכאלה, אז תמיד כאילו הייתי לוקחת כזה קופסה עם פורמולה איתי, עד שפשוט הבנתי שבבתי החולים יש להם את כל סוגי הפורמולה שיש, ואתם גם לא ממש יודעים מה יקרה. זוכרתי ממנואל, לקחתי איתי כאילו את הסימילק הגולד שרציתי שהוא יאכל, אבל היה לו ריפלוקס, אז מאוד מהר בבית חולים הבנו שזה לא טוב לו, ואז בבית חולים היה להם גם מטרנה וגם סימילק בשביל הריפלוקס, כאילו יש להם בבתי חולים באמת הכל, וכמו שאני אומרת, מקסימום אם לא, בכמעט כל הבתי חולים או ממש סמוך לה, יש כזה בית מרקחת ואפשר לבקש מבן זוג שלך או מחברה או מאימא שלך או לא משנה, אפשר ללכת לקנות את הסימילק הזה או את המטרנה הזה, you know what I mean? Okay, without further ado, בואו פשוט ניכנס לזה. אני הוציא את הכל מהמזוודה למרות שרזתי את הכל כל כך יפה. Oh man. אז הוצאתי את הכל מהמזוודה. אם אתם עושים שימור דם טבורי, אל תשכחו לקחת את הקיט. אני לוקחת את הקיט שלי של טבורית איתי. בפנים כבר יש הכל מוכן. ואם יש לי טיפ אחד קטן, זה אם יש טפסים למלא, תמלאו אותם מראש בבית. אתם לא רוצים באמת בחדר לידה פתאום להתחיל להיזכר שלא חתמתם על משהו, ששלחתם את זה.
וכולי, אז פשוט הכנתי, ממש פתחתי את התיק. אז אם אתם עושים שימור דם טבורי, שזה משהו שבאמת אני אישית חושבת שזה נהדר ומאוד ממליצה, אל תשכחו למלא את הכל ולהכין את הכל, ואם יש כזה שוברים או קופונים, נגיד אם טבורית מקבלים שוברים למיננה, אז להוציא אותם, כי אתם לא רוצים לאבד אותם, ובטעות להשאיר אותם בפנים ולשלוח אותם לשימור הדם הטבורי. אז פשוט תפתחו את זה מראש, תכינו את זה מראש, ולא לשכוח כמובן לקחת את זה איתכם. אז בואו נתחיל עם הדברים הכי חשובים של... אל תשכחו את זה, לא משנה מה, אתם יכולים להגיע לבית חולים בלי מזוודה ובלי תיק ובלי כלום, אבל בלי זה, זה בעיה. אל תשכחו להביא איתכם תעודת זהות, כמובן, זה ממש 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 חשוב, ואת התיק שידפיסו לכם מראש, אפשר לעשות את זה בקופת חולים שלכם, הרופא שלכם, האחיות, מרפאת האחיות וכו'. התיק הזה הוא מאוד מאוד חשוב, בעיקר בגלל שהרופא צריך לדעת אם היה איזשהו משהו חריג במהלך ההיריון, עניין של הערכת משקל האחרון שעשיתם, אולטרסאונד, זאת אומרת אם התינוק כבר התהפך וכולי, וגם עניין של בדיקות דם הכי עדכניות שעשיתם. אני מאוד ממליצה לעשות בדיקות דם ככה סביב השבוע 37-38, כדי שבאמת יהיו לכם בדיקות דם עדכניות. זה מאוד חשוב להגיע ללידה בלי חוסרים, כמו ברזל וכולי, הרופאים צריכים לדעת את זה. הרבה פעמים בשביל לקבל אפידורל, אם את מתכננת לקבל אפידורל, את חייבת שיהיו לך בדיקות דם תקינות, אז הרבה פעמים איך שמגיעים עושים לך בדיקת דם ושולחים את זה ישר, כל מיני דברים כאלה. אני אומרת, תכינו את הכל מראש, זה אולי יחסוך לכם הרבה הרבה כאב ראש כשתגיעו לבית חולים. וכמובן הדבר הכי הכי חשוב שאתם חייבים לדעת שמגיעים לבית חולים, זה סוג הדם שלכם, שאם במקרה ו... יש איזשהו מצב חירום ותצטרכו לקבל מנות דם, אז חייבים לדעת מה הסוג דם שלכם. מה שיש לי כאן, ואני לא הולכת לפתוח את זה, זה פשוט מגבת גדולה. זה משהו שאני חושבת שהוא, אם יש לכם בעיה של מקום, לא ממש חייבים את זה, כי בבתי חולים יש מגבות, אבל המגבות של הבתי חולים הם כאילו קטנים ודקים כאלה, וזה לא יודע, זה קצת מגעיל אותי. אז זה משהו שאני מעדיפה להביא בעצמי, וכל לידה הבאתי מגבת משלי. כפכפים, ממש ממש חשוב. אל תתקלחו בבתי חולים בלי כפכפים, זה מגיל. לחדר לידה לא צריך שוב יותר מדי. אני זוכרת שאמרו לי, יכול להיות שתשתעממי בחדר לידה, תביא ספר, תביא זה... מי משתעמם? את בכאבים. מישהו יכול לקרוא ספר? אני לא הבאתי ספר. כן, כשעשיתי עם עמנואל זירוז, אז באמת היה התחלה, כי הגעתי ללא צירים וללא פתיחה ולא באמת בכלום, כי באתי לזירוז, אז כן הבאתי איתי עיתונים לקרוא, אבל להביא ממש ספר וזה, אם את כאילו מגיעה לבית חולים בלידה הכי ספונטנית שיש, כאילו בלי זירוזים ולא ניתוח קיסרים מתוכנן ודברים כאלה, את לא תקראי ספר. אני שותה את זה עכשיו ואני רוצה לדבר על זה גם. יש תמציות של עלי פטל, וזה משהו שמומלץ כבר בחודש תשיעי להתחיל לשתות 3 פעמים ביום. זה עוזר, אומרים שזה יכול לעזור עם צירים יותר אפקטיביים. אז אני כל הזמן שותה את זה, זה פה בפנים, ואת מה שישאר אני ממש אשתדל לא לשכוח. אני אביא איתי ואני אמלא את זה לתוך בקבוק מאוד מאוד גדול ואני אשתה את כולו תוך כדי הלידה. אומרים שלשתות את הרבה מזה תוך כדי לידה מאוד מאוד עוזר, שוב, שהצירים יהיו יעילים, אפקטיביים, הלידה תהיה יותר קלה. ובלי קשר, אני מאוד אוהבת שמנים כאלה, אז זה מבייבי טבע, אני כבר באמת כל לידה אני חושבת מזמינה מהם. אז זה בעצם השמן עיסוי ללידה. יש כאלה שמשתמשים בשמן שקדים וכל מיני דברים כאלה, אני פשוט מאוד אוהבת את המוצרים שלהם, אז כבר הזמנתי את זה. אל תשכחו לתת את זה למילדת איך שאתם מגיעים לבית חולים. כאילו יש הרבה מילדות שאמרו לי שזה שטויות, זה ממש שטויות, אבל אני חייבת להגיד שהמילדת הראשונה עם ליה שאמרה לי זה שטויות, יצאתי עם 1001 תפרים, אז כנראה שהיא גם לא ממש השקיעה במה שהיא הייתה צריכה לעשות. אני בעד הקטע של השמנים. ועוד שני דברים שנחמדים להביא איתך לחדר לידה, זה תרסיס שמנים מרענן, זה גם מבייבי טבע, קוראים לזה mood up. יש איזה ריח פשוט ממש, אני לא יודעת מה להסביר את זה, כמו של ספא, ואם בא לך את יכולה לרסס את החדר שיהיה לך ריח טוב, זה ריח מרגיע, זה...
אני מאוד מאמינה כאילו בריחות ושמנים, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל יש לי שם נר עכשיו דולק. אני בן אדם שמאוד, אני מאוד אוהבת שיש לי ריח טוב מסביבי, זה מרגיע אותי. אז יש גם את התערובת שמנים המרגיעה הזאת, Stress Relief, שזה פשוט שמן שאפשר לשים כזה פה כמה טיפות, או קצת מאחורי האוזניים, וגם אם את מרגישה שאת בלחץ, את מפוחדת, כואב לך, לא יודעת מה, כאילו דברים כאלה מאוד מאוד יכולים לעזור ולהרגיע. לחדר לידה עצמו לא ממש צריך יותר מזה. כמובן, כמובן שאתם תביאו את הטלפון איתכם, ואז אם אתם רוצים כאילו אוזניות או משהו להקשיב למוזיקה, זה אחלה, אבל תכלס תכלס לחדר לידה לא צריך הרבה מעבר. נשנושים זה משהו שאני עוד צריכה להכניס לתיק, זה כן טוב שיהיה, כי לפעמים אין ממש לאכול בבית חולים, תלוי גם באיזה שעה אתם מגיעים לשם, דברים יכולים להיות סגורים. מומלץ להביא כסף קטן בשביל מכונות, אם אתם רוצים לקנות לעצמכם איזה קולה, שיהיה לכם אנרגיה. חתכתי לעצמי תפוחים, שמתי לעצמי שקדים, אגוזים, תמרים, דברים שנותנים אנרגיה, אבל דברים שהם גם בריאים, אתם לא רוצים להתחיל לאכול דברים כבדים. שיהיו לכם מלא נשנושים קלים בריאים כאלה איתכם בתיק, זה מאוד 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 עוזר. אבל כמו שאמרתי, תכלס, תכלס, זה כל מה שצריך לחדר לידה, לא ממש צריך יותר מזה. מה שאני ממליצה להרוז בתיק כבר, שיהיה לכם את הכל איתכם, זה מה שאתם צריכים אחר כך לשהות שלכם במחלקה בבית חולים, כי זה יכול להיות קצת פחות קל. כאילו זה בית חולים, ואולי את חולקת את החדר עם עוד כמה אנשים, ואתם רוצים לגרום לחוויה הזאת להיות כמה שיותר נעימה. אז ככה, קודם כל פיג'מה. הרבה נשים פשוט מעדיפות להישאר בחלוק של הבית חולים. לא חובה, אבל אני אוהבת. אז אני מביאה לעצמי פיג'מה שאגב, פיג'מה הריון. כל מה שאני אורזת איתי, בגדול זה עדיין בגדי הריון. אל תהיו באיזשהו אשליה שכאילו את יולדת ולמחרת את חוזרת לג'ינס שלך. יש נשים שהם כאלה, אבל רובנו לא, ואת רוצה שיהיה לך נוח, בקיצור, אז תביאי בגדים שהם עדיין מתאימים לך להיריון. מבחינת היגיינה, אז תחתוני נייר חד פעמים, אני חושבת שהם הרבה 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 יותר טובים מהתחתוני רשת, שנופלים ולא ממש מרזיקים, ובקיצור, אלה של לייף, תחתוני נייר חד פעמים. ההמלצה שלי זה לא להשתמש רק בזה, זה לא מספיק מגן, ממש אחרי הלידה, אז אני בכל זאת מביאה כאילו גם תחתונים רגילים, שאני אשים מעל, כדי להרזיק, כאילו למין, אז אני בעצם עושה שתי שכבות של תחתונים. אגב, את כל הרשימה המומלצת של מה להביא לחדר לידה, אני אעשה פוסט בבלוג שלי עם ממש צ'קליסט שתוכלו להוריד משם, שזה יהיה לכם נוח, תוכלו להדפיס את זה, או לעבור על זה וככה. אני עושה לכם כזה צ'קליסט משלי של מה כדאי ולא לשכוח. אני הכנתי לעצמי פשוט תיקון כזה קטן של כל מיני תחבושות שאני כבר יודעת שאני אוהבת. בוא נגיד את האמת, בימים הראשונים התחבושות האלה הם לא מספיקים כל כך, צריך להשתמש באלה של הבית חולים שממש ממש ממש שווים. אני בדרך כלל מנסה כזה לקחת עוד חבילה שיהיה לי אפילו גם אחר כך לבית, כי אלה בדרך כלל לא מספיקים בימים הראשונים. לגבי טיפוח, אל תשכחו להביא איתכם טיפוח יותר פחות מה שאתם אוהבות. אני כבר ארגנתי לעצמי תיק פשוט מלא בטיפוח של דברים מוקטנים, בגלל זה אני מאוד אוהבת לשמור נגיד את ה... לצורך העניין הדיילי מייקרופוליאן של דרמלוג'יקה, או נגיד את הסאונד סליפ קוקון, או את פיור נייט, כאילו את הטיפוח שאני באמת משתמשת בו, אז יש לי גודל מוקטן מכל מיני מתנות, אריזות, דברים כאלה, טראבל סייז, זה מאוד מאוד נוח, אז אני תמיד שומרת אותם לנסיעות בחול, אבל כמובן שגם לבית חולים זה אחלה. דאודורנט לא לשכוח, שמפו, גומיות לשיער, כל מה שאתם צריכות בעצם לטיפוח לשניים שלושה ימים, אל תשכחו. לגבי תיק איפור, אני אחת שכן אוהבת טיפה להתאפר אחר כך, נגיד אם אני אעבור למלונית ואחר כך באמת יבואו לבקר אותי. יש לי פה באמת דברים הכי בסיסיים כמו קצת מייקאפ, קונסילר, מסקרה, לא עכשיו צלליות וזה. אוקיי, ועכשיו מגיע באמת עניין של הניסיון של אחרי כמה לידות שכבר עברתי. אני מביאה עוד פיג'מה ספייר שיש עניין של נזילות וכאלה. חזיות ספורט זה מניסיון, כי אני זוכרת שבהתחלה אמרתי, יא, אני אהיה בלי. תקשיבו, כואב.
העניין אחרי הלידה כואב. אולי תצטרכי לשים גם רפידות הנקה, כי יש עניין של נזילות, אז את חייבת איזשהו משהו שלכניס את הרפידות, אז לא לשכוח, חזיית ספורט להיריון והנקה, משהו טוב, תומך, נוח. חשוב. עוד תחתונים. ולבגדים, אני פשוט הבאתי לעצמי שני טי-שרטים ושני טרנינגים כאלה טייצים שהם נוחים לי, שוב, בגדי הריון, צבעים קיים. תחשבו שאתם כאילו במחזור הכי כבד של החיים שלכם, אתם לא רוצים לקחת סיכונים, אז אני מביאה דברים קיים. סוואטשארט פשוט אחד, קפוצ'ון חם כי עלול להיות קר, ומאותה סיבה גרביים מפליז כאלה מחממים. אל תשכחו שרק בגלל שילדתם, שהצרבת עובר בבום. לא, יכול להיות שאפילו ממש באותו לילה, אחרי שתלדו, עדיין יהיה לכם עניין הצרבות. אז אני מביאה את הטאמז איתי, מתן לטלפון, אני מביאה איתי אייפד, זה באמת בשביל לראות נטפליקס, כשיהיה לי משעמם בלילה, בבית חולים, במחלקה, ביום. אל תשכחו שכאילו בסופו של דבר את נחה ודי משעמם לך. אוזניות כדי שלא תפריעי לכל שאר האנשים שאיתך בחדר. אין דבר יותר מעצבן מלהיות בחדר אחרי לידה עם עוד מישהי או אפילו עוד שתי נשים. מוזיקה, טלפונים, מדברות בטלפון בלילה. אל תהיו מהאנשים האלה, כאילו תכבדו את זה שיש שם עוד אנשים איתכם בחדר. אז זה לגבי המזוודה שלי, לשהייה שלי בבית חולים. גם אני אגיד משהו על האוכל. האוכל בבתי חולים לא משהו, וכן חשוב לאכול הרבה, במיוחד אחרי לידה, הרבה סיבים תזונתיים, קצת פירות וירקות אולי. אז הנה, יש לי מזוודת טרולי קטנה, ההמלצה שלי זה גם להביא טרולי, כי ככה אם את צריכה להסתובב בתוך הבית חולים או משהו כזה, זה נוח. ועכשיו, באמת, לגבי מה שאני הכי ממליצה, זה לעשות תיק בנפרד לתינוק, שזה אתם לא צריכים להביא איתכם. אני פשוט מכינה את התיק מראש, שיהיה עם הסלקל ואת התיק, ואז שעידן יודע שהוא צריך לבוא ולאסוף אותנו, אז הוא הכל מוכן והוא פשוט מביא את זה. וגם לא צריך יותר מדי. המוצצים, זה כן הייתי שמה בתיק שלי, כי אני אהיה שם עם עם התינוק או תינוקת, ו... מצחיק אותי כל פעם כזה, או. אם אני רוצה כזה להרגיל אותו למוצץ מסוים, אז כמובן אני מביאה כמה סוגים של מוצצים, אז גם כאלה וגם כאלה, כי אתם לא באמת יודעים מה התינוק שלכם יאהב, אז הבאתי כאלה. יכול להיות שהתינוק בכלל לא אוהב מוצצים, עמנואל לא אוהב. אז את המוצצים כן, תביאו איתכם. אז בתוך התיק ליציאה הביתה, water blanket, כמה בגדים חמים, ארוכים, נוחים, שהתינוק יכול לצאת הביתה איתם. וכמובן, מגבונים, שאגב, עכשיו שאני חושבת על זה, אני גם צריכה להכניס מגבונים לתוך המזוודה שלי, שכחתי לעשות את זה, תיקחו גם לכם חבילה של מגבונים, זה מאוד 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 שימושי בבית חולים. ואגב, בתוך הדבר הזה של טיפוח יש לי ג'ל לחיטוי הידיים. אז מגבונים, אני חולה על המגבונים האלה, הם של הגיז, זה איך הם קוראים לזה? אקסטרה קייר או משהו כזה אני חושבת. אלה הם עבים, הם פשוט כל כך טובים והם ממש ממש עדינים, כמו צמר גפן על הטוסיק של התינוק. משטח החתלה חד פעמי זה מאוד מאוד נוח, אתם לא יודעים איפה תיתקעו פתאום ותצטרכו כן להחליף חיתול ביציאה הביתה, וכמובן את החיתולים. אני הכי אוהבת את אלה, אלה גם של הגיז, יש להם בפנים מין בועות כאלה, זה סופר סופר נעים על הטוסיק של התינוק, והם סופגים מלא. אתם יכולים להביא newborn או מספר 1 או מספר 2 בהתאם למה שאתם חושבים בהערכת משקל, you know what I mean? אז זה באמת מספיק כדי להוציא את התינוק הביתה. אם אתם לא מתכננים להניק, אז כן הייתי מוסיפה פה גם שני בקבוקים כבר מחוטים עם מים שכבר עברו סטריליזציה,
ואולי כזה קופסה קטנה של פורמולה או משהו כאילו של חלוקה, אבל לא צריך מעבר לזה. זה היה סרטון הרבה יותר ארוך ממה שציפיתי, אבל יש כאן הרבה מידע, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אנחנו צריכים לקחת הכל. ואני אישית מאוד מאוד אוהבת לראות סרטונים כאלה אצל נשים אחרות, כי הוא תמיד מקבלות רעיונות אחת מהשנייה, ואנחנו תמיד רוצות להיות כמה שיותר מוכנות, וכל התקופה הזאת לקראת לידה, במיוחד אם זאת לקראת הלידה הראשונה, יכולה להיות קצת מלחיצה וקצת כזה overwhelming, מה לקחת, מה לא. אז אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם, ושוב, כנסו לאתר שלי, לבלוג שלי, אני אשאיר את הקישור למטה בקופסת המידע, שם תוכלו להוריד רשימה שלמה ומסודרת של כל הדברים שאני ממליצה מאוד להביא איתכם. אז זהו, שיהיה לכולם לידה קלה, נראה לי, כל מי שרואה את הסרטון הזה, נכון? שיהיה לכם לידה קלה, שתהיה לי לידה קלה! יאללה, אנחנו נפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!